כי לא באמת מחויב שיש חיסרון בכל דבר. מחויב שיש חיסרון אם השכל שלך לא יכול לחשוב על דבר מפוחו בבת אחת. אבל אם השכל שלך היה יכול לחשוב על דבר מפוחו בבת אחת, אז לא היית רואה חיסרון. זאת אומרת, זה נכון שמחויב שאין תשובה, כי תמיד בכל תשובה תהיה עוד שאלה, זה נכון. אבל זה נכון, הכל נכון, רק אם אתה לא יכול לחשוב על דבר והיפוכו בבת אחת. תבינו אתה את הנקודה, את השורש. אתם שומעים? אני מסביר עוד פעם. בכל דבר יש חיסרון, ומחויב שבכל דבר יהיה חיסרון, רק בתנאי אחד. תבינו, כי בהיגיון אין סוף מקום, אין סוף זמן, אין סוף אפשרויות, אבל בכל דבר יש בו זה חיסרון, כי הוא לא שאר הדברים. עכשיו, מחויב שבכל דבר יהיה חיסרון, כל הזמן שאתה לא יכול לחשוב על דבר והיפוכו. כי אם תצליח לחשוב על דבר והיפוכו, כי זה הדבר, הדבר הכי שאתה לא יכול לעשות אותו, זה לחשוב על דבר והיפוכו. אם אתה יכול לחשוב על דבר והיפוכו, אתה לא רק קיים. עכשיו, אתה לא כבר לא קיים כל כך. כי אם אני גם כל שאר הדברים, אם אתה יכול לחשוב על מה שיש פה, על מה שיש פה בו זמנית, אז גם אתה כבר מתערבב עם הכל, אז אתה כבר לא קיים כל כך. כן, עכשיו. אז חייב להיות גם כשאתה חושב את דבר מפוחו ששווה לחלוטין לדבר הזה, שהכל חייב להיות שווה. אם יש בעולם, בדיוק, אם יש בעולם הבדל בין שני דברים, אז אתה לא חושב על דבר מפוחו, אז אתה עדיין בדבר מפוחו. עכשיו, הרון הוא פשוט. לא, לא, שכחי, נסביר את זה תכף. בוא נסביר את זה תכף. עכשיו, הרון פשוט. כשבן אדם לא יכול לחשוב על דבר מפוחו, הוא לא יכול לחשוב על דבר מפוחו, זה גורם לכך, זה שאתה לא יכול לחשוב על דבר מפוחו, זה גורם לכך שבכל דבר יהיה חיסרון בעיניך. מחויב שתמיד יהיה חיסרון, כי כל דבר חסר את שם הדברים. זה גם אומר שתמיד יהיה לו יתרון בעיניך. כי יש בו את מה ששאר הדברים. ולכן, בן אדם, גם כשבן אדם מבין שתמיד אין תשובה, הוא עדיין ממשיך לשאול, כי מה שהוא צריך לשאול, זה למה יש לי שאלה. או למה תמיד אין לי תשובה? זאת השאלה שצריך לשאול. בן אדם אומר, הבנתי שתמיד תהיה לי שאלה. שאף פעם לא ימצא תשובה. אז למה הוא ממשיך לשאול? כי יש עוד שאלה אחת שהוא עוד לא שאל. מה הוא לא שאל? הוא לא שאל, למה תמיד תהיה לי שאלה? למה תמיד לא תהיה לי תשובה? והאם מחויב שתמיד לא תהיה לי תשובה? והאם מחויב שתמיד תהיה לי שאלה? או במילים אחרות, מה שהוא עוד לא שאל, זה למה תמיד יש לי רצון, והאם מחויב שתמיד יהיה לי רצון. זה הוא עוד לא שאל. הוא שאל מלא שאלות, הוא הבין שתמיד יהיה לו רצון. אבל הוא עוד מבין, אבל למה? אני תמיד רואה שיש חיסרון. למה אני רואה את החיסרון? כי לשאול למה אני רואה שיש חיסרון, מה יקפוץ? ישר התשובה. למה אני רואה שיש חיסרון? כי יש חיסרון. אוקיי, אתה קיים. כי יש קיום. תעצרי, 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 תעצרי. עד עכשיו רואה משהו. יש בזה חיסרון. עוד משהו, חיסרון, חיסרון, חיסרון. את אומרת, איזה רע לי, תמיד אני רואה חיסרונות. ואז את שואלת את עצמך, רגע, למה אני רואה בכל דבר חיסרון? שאלה בסיסית, למה כל דבר שאני רואה יש בו חיסרון? מה התשובה שקופצת? האם בכל דבר ש... לא, רגע, מה התשובה שקופצת לשאלה הזאת? אוקיי, ואז השאלה אומרת, האם בכל דבר יש חיסרון? תשובה, כן, בכל דבר יש חיסרון. זה לא כל שאר הדברים, זה לא כל שאר הדברים, זה לא כל דבר, יש בו חיסרון, זאת אומרת... אבל למה זה חיסרון? כי כל עוד יש משהו... כי הוא חסר משהו, הוא חסר משהו... מה, אבל למה זה חיסרון? לא, חיסרון כלשהו. אבל למה זה חיסרון? כי אתה חובר... למה זה חיסרון? כן, לא תהיפוך. למה זה חיסרון? זה... אתה לא מבין? אתה לא מבין? אני לא יודע, כשמשיך. אני מסביר. הוא שואל, למה זה חיסרון שהוא רואה בכל דבר חיסרון? עכשיו, הוא לא מבין מה הכוונה חיסרון. הכוונה היא שכל דבר שהוא לא סך כל הדברים, יש בו חיסרון. כי ככה, לא משנה, אתה חווה שזה לא מושלם. לחוות שבכל דבר יש חיסרון, זה לא מושלם, כי אתה לא חווה את ההיפוך. זה לא שזה חיסרון. הוא מתחכם. אוקיי, אני בעדך, אני לא יודע מה זה חיסרון בכלל. בסדר, אתה שואל מי אמר שזה חיסרון, אני לא יודע בכלל מה זה חיסרון, אתה צודק. אני מסכים איתך. אם במקרה אתה מביא אותי, תנסה להקשיב, אם לא, זה מה נסע. בסדר, בסדר, אתה שואל, תרכז, אתה שואל, מי אמר שזה חיסרון?
אתה לא שואל מה זה חיסרון בכלל. אתה מבין את הבדל, אתה אומר לי, אבל מי אמר שזה חיסרון? אתה צריך להטיל ספק בשורש. למה, כאילו, למה זה נראה לך שזה חסר? הרי זה גם ההיפוך שלו. לא למה נראה לך, למה זה נראה לי שזה חסר? כי זה לא ההיפוך שלו. מי אמר שזה לא ההיפוך שלו? אולי הוא וההיפוך שלו זה אותו דבר. כי אם הוא וההיפוך שלו זה אותו דבר, אז זה חיסרון. עכשיו בוא נסביר אותו. לא, אבל גם מי אמר שהחיסרון הוא חיסרון, זה העניין. תקשיב, אני אסביר את זה מובנה. הנושא פשוט, תקשיבו טוב טוב. בן אדם רע לו. למה רע לי? כי כואב לי, בסדר? למה רע לך מזה שהוא כואב לך? תמיד בסוף בן אדם נתקל? מה זאת אומרת? כי זה רע. כי ככה רע לי, כי ככה. נכון? תמיד בסוף בן אדם מגיע? כי ככה זה, כי ככה רע לי, כי ככה אני רגיל, כי ככה זה ככה. עכשיו, אומרת, בן אדם, הלימיט שלו זה להטיל ספק בדבר שהוא הכי בטוח בו. נכון או לא נכון? בן אדם, הדבר הכי קשה לו זה להטיל ספק במה שהוא הכי בטוח בו. הוא נגיד עכשיו חותכים לו את הרגל, למה כואב? למה רע לך? כן, למה רע לך? כי זה כואב, אז זה כואב לך, מה שאתה אומר, אבל זה כואב, אני לא יכול. ולמה אתה לא יכול? לא משנה, לא משנה, בייתי. לא, הכאב הנפשי, הכאב הנפשי יותר גרוע. לא. אז אני אומר, אז אני מחדד, כן, אבל כאב נפשי זה כבר מילה כללית למילה רע, זה לא דבר. לקונפליקט בין רצון למציאות, זה בסדר. עכשיו, הרעיון הוא שבן אדם לא מטיל ספק במשהו הכי בטוח בו. לא מטיל ספק. למה לא מטיל ספק? יש לזה את כל ההסברים שאנחנו מכירים. עכשיו, הרעיון הוא שהבן אדם צריך לשאול את עצמו, למה אין לי אף פעם תשובה? זאת השאלה הקשה. למה אין לי אף פעם תשובה? או למה תמיד יש לי חיסרון? עכשיו, בן אדם ששומע את עצמו, למה זה נראה לי שיש בזה חיסרון? התשובה הראשונה שעולה לו, מה זה השאלה הזאת, למה יש בזה חיסרון? כי יש בזה חיסרון, כי זה לא שאר הדברים. אוקיי? למה זה חיסרון? כי זה לא מושלם. ומה שבן אדם צריך לעשות זה להטיל בזה ספק, ולשאול, אבל מי אמר שזה לא מושלם? שזה בעצם להשתגע. זאת אומרת, כי הדבר שאתה הכי בטוח... מה? אני אשאל אותך, מי אמר שזה חיסרון? לא יודע למה אתה התכוונת, אני מסביר לך עכשיו למה אני מתכוון. אם התכוונת לאותו דבר, זה נכון, לא... לא, כשאתה אומר את זה, פתאום אני שומע את זה. אתה לא מבין, אבל אני מתכוון למשהו אחר. אתה יודע, מי אמר שזה חיסרון? אין, עזוב, זה לא חיסרון. אבל אני שואל, מי אמר שזה זה? מי אמר שזה שונה מהשאר? זה מה שאני שואל. טוב שאני שואל. תקשיבו טוב. אתה רואה מולך שולחן? יפה. עכשיו, אתה אומר, מי אמר, עכשיו, חסר לי, מה חסר לי? שאין לי פה, מה חסר? מה יכול להיות פה במקום שולחן? איזה... לא, מה חסר? מה לך חסר? עוגה. מזרקה. מזרקה. אוקיי, עכשיו אתה אומר, מי אמר שאין פה מזרקה? מוסטור, אני אומר, שאין פה מזרקה. הנה, יש פה שולחן. אם אתה לא מוכן להטיל בזה ספק, אתה תשאר עם השולחן. אבל אתה מטיל ספק, מי אמר שיש פה שולחן? אולי יש פה מזרקה? וואלה, חשבת, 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 אמרת, וואלה, אולי יש פה מזרקה. אוקיי, יש לי, אתה אומר, יש לך מזרקה בבית? כן, אולי יש לי מזרקה. אוקיי, עכשיו, מה הבעיה? הבעיה שעכשיו רע לך, שאתה אומר, כן, נכון שאולי יש לי מזרקה, אבל אין לי גם מזרקה וגם שולחן. נכון שיש לי מזרקה, אבל אין לי גם מזרקה וגם שולחן. כי אם יש לי מזרקה, אין לי שולחן, יש לי שולחן, אין לי מזרקה. תבין? עכשיו, זה משהו שהשכל כבר לא מוכן, כאילו, תראה, אני מוכן להגיד שאולי אני מדמיין את השולחן, אולי בכלל יש לי מזרקה, לא מבין מה אני מקטן, אבל להגיד שיש לי גם שולחן וגם מזרקה באותו מקום, באותו זמן? מה פתאום? איך יכול להיות? זה השכל לא יכול להבין. זה דבר כמו חוב. כן, ופה, צריך להטיל ספק, פה צריך להטיל ספק, זאת אומרת, לשאול, אולי דבר בהמפוכו זה אותו דבר, מה זה שולחן? מה זה מזרקה? ואם אתה הולך עד הסוף, אתה חושב שזה אותו דבר, ואם אתה רואה שזה אותו דבר, אז אתה כבר לא יכול לשאול את עצמך אם יש לי פה שולחן או מזרקה, ואתה כבר לא יכול להתחסר לך שולחן או מזרקה. הבנתם את הכוונה? הכוונה היא, בוא נסכם את העניין, הנושא פשוט, כי אפשר עכשיו להעריך את זה עוד לעומק, אבל רק רציתי לתת את הכיוון. הנושא פשוט. כשבן אדם מבין שאין תשובה, זה לא מספק. למה? כי הוא עדיין עוד לא פיצח את האין שאלה. האין שאלה מגיע רק כאשר אתה מבין ששני ההפכים נכונים. אם אתה מבין ששני ההפכים נכונים, אז לא תהיה לך שאלה. ואז לא תהיה לך בעיה מלכתחילה. שני ההפכים מה? נכונים. מה זה נכונים? אם אתה לוקח שני דברים,
שני דברים שונים. כל שאלה, אתה לוקח שני דברים שונים, אתה שואל אולי הפך, אולי הפך, אולי הפך, אולי הפך, בסוף אתה מגיע למקום שאתה לא מבדיל בין הדבר להיפוכו. כשאתה לא מבדיל בין הדבר להיפוכו, אז אין לך שאלה. זה לא שאין לך תשובה מה האמת, אין לך שאלה. אתה אומר, מה אני צריך לעשות, לעבוד או לא לעבוד? ואז הוא מבין שלא משנה מה הוא יעשה, לא תהיה לו תשובה. ועדיין רע לו, כי הוא לא הבין שאין שאלה. תשאל מה האמת, לעבוד או לא לעבוד, לעבוד, לא לעבוד, לעבוד, לא לעבוד, אולי ההפך, אולי ההפך, אולי ההפך, בסוף אתה תגיע להבנה שאין הבדל בין לעבוד או לא לעבוד. כשההבנה שאין הבדל... אה? לא תבחר. מה אכפת לך את כולך? אנחנו נסתדר, אתה תבוא, אני אכל לך מה לעשות. אין לך שאלה, זה מצד אחד, אני מבין מה שאתה אומר, מצד שני, אני אומר שכל עוד, אתה אומר, אין לך, זה אומר שאתה נמצא, ואם אתה נמצא, יש שאלה. אני שמח שאתה מבין את מה שאתה מבין את זה ככה, אין לזה פתרון. ואז אתה לא תהיה, ואז לא תהיה לך שאלה, בסדר? השאלה היא בעוצמה שזה ממלא אותך. הרעיון הוא, כשאתה מבין שזה זהה, כשאתה לא מבין מה ההבדל, אתה לא תקוע בין תשובה, אתה בין שאלה. לכן בוא נסכם את זה. לא, כשאתה אומר לי, אתה לא מבין מה ההבדל, אם אתה... אתה מבין, אבל עכשיו אתה נתפס למילים. אוקיי, הבנתי. אתה מסכים איתי שאם אתה מבין שאני כפשוטו, אז לא הבנת. אני מתכוון למעבר. הבנתי. מסכים, עכשיו. בוא נסכם, בן אדם מבין שתמיד יהיה לו רצון, ואף על פי כן הוא מרגיש רע. למה? כי לא באמת מיוחד שתמיד יהיה לו רצון, כי הוא יכול להגיע למצב שלא יהיה לו רצון בכלל. איך הוא יכול להגיע למצב שלא יהיה לו רצון בכלל? על ידי שכל הדברים יראו בעיניו כשווים. למה אני מחייב את זה? ואיך? בסדר, הבנו, נו, אנחנו כאילו הוא קיים, אז זה לא שווים, אז הוא רוצה, אנחנו מכירים את זה. בגלל העדות השקרית שאתה דיברת עליה כל הזמן, אני נראה לי ככה. מה שאני אומר לא נכון בלא במשפט, כי אם הוא עדיין מבין, אז הוא עדיין בנפרדות. לא, זה בדיוק מה שאנחנו דיברת עליו, אין לזה פתרון, אני מסביר לך, אתה צודק. אתה צודק, נכון. ולכן עכשיו נגיד את זה בהיפוך. בן אדם יש לו, אומר, הבנתי שתמיד יהיה לי חיסרון, וזה לא מספק אותו, כי זה לא נכון, זה עוד יותר מבאס אותו. כי זה באמת לא מחויב. כי אם אתה תלך, למה בכלל יש לי שאלה, למה, לא, לא, כאילו, למה בכלל תקה את השורש. עכשיו, אני אגיד עוד פעם, בן אדם ששואל את עצמו, למה יש לי שאלה, ישר קופץ לו, מה זאת אומרת? יש לי שאלה, ככה זה, יש לי חיסרון, ככה זה, מחויב. אז אני אומר לו, כן, אבל אם אתה בטוח שזה מחויב שתהיה לך שאלה, אז למה אתה משאיר לשאול? לא, כי זה לא מחויב שתהיה לי שאלה, רגע, אבל למה? אבל אמרת שזה מחויב. אם אתה מבין שמחויב שיהיה לך כאב, אז למה רע לך מהכאב? לא, אבל לא מבין. אז אני אומר, אז תשאל, אז למה יש לך כאב? זאת אומרת, יש פה קונפליקט, כי הוא אומר, ככה זה. המילה ככה זה, אם היית חושב שהיא נכונה, לא היית סובל מזה שזה ככה זה. אתה עצמך לא חושב שזה נכון, כי אם היית באמת בטוח ככה זה וזהו, סגר את הסיפור. לא היית סובל יותר. אז הבן אדם אומר, כן, אבל מה אני מפספס? אתה מפספס את המקום שבו הככה זה שלך הוא לא נכון. הוא לא אמיתי הככה. שהוא לא נכון, בדיוק, שהוא לא אמיתי. באיזה מקום?